תודה רבה לפרופסור קידר. כדי לסיים את המושב הראשון האקדמי שלנו, בחרנו לציין טקס הוקרה מטעם הנהלת העיר מיום ב' בטבת תשע"ח, ולציין בהערכה רבה ובהוקרה את יקירת העיר, הגברת עופרה אורבך, ואני מתכבדת קודם כל להזמין לבמה את הגברת עופרה אורבך, בבקשה. דוקטור, סליחה, דוקטור עופרה אורבך. אני מתכבדת להזמין את ראש העיר מר חיים ביבס שיצטרף אליי. להנהיג לי את האות. לא הרבה יודעים, רק המשפחה שלי, שבמשך המלחמה הנוראה של יום כיפור קרה לי איזשהו נס. הייתי מדריכה בבית ספר שדה עין גדי, וקיבלתי מכתב מיהודי מלפני 2700 שנים. והיה כתוב בו, ארור אשר עמך, ברך השם המפורש, ברך מלך. הבאתי את הדבר הזה, זה היה כתוב בדיו מאוד דהוי, על נטיף במערת המתבודד מצפון לבית ספר שדה עין גדי, ובמזל מצאתי את זה. לא ידעתי אפילו מה זה עברית עתיקה. אבל בסך הכל אני ממשיכה את ה... מסורת של לא אימך, ולכן לכן נרתמתי בכל הכוח יחד עם פרופסור יאיר פרג. אנחנו היינו צוות מושלם של להגיע לכל הפרופסורים ולכל המקומות, כדי שמשהו מגבעות מודיעין יישמר. אני רוצה גם להודות לבן שלי כאן, שמצאו בתיתורה מטבע, הם נקראו אז חבורת חסמבה, הם מצאו מטבע של אדריאנוש, שימח שמו, שנשחק, ועליו כתוב לחירות ירושלים. במערה שהייתה קודם בהרצאה, מתחת למבצר בתיתורה. לא תמיד הצלחנו, וליד בית התרבות של העיר נמצא קצת משריד של בית החווה המדהים שהיה, היום הוא מתחת לכביש אסתר. אבל זה לא בית חווה הלניסטי, אלא בית חווה חשמונאית, כי היו בו שני מקוואות, וחבל שהוא נהרס. גבעת תיתורה בעיניי היא מודיעין העתיקה. ולמה? כי על ריבוי הבורות שבה, וגם
מערות הקבורה שבה הם גם מבית ראשון בהמשך לבית שני. זה אני יודעת מה הארכיאולוגית שחפרה שם. ומודיעין היא לא שטח ריק, היא מלאה אתרים יפהפיים שרק צריך לבוא ולגלות לאורך כל ההיסטוריה. כי גבעת חדת לדוגמה, כמו שפרופסור בנימין קדר קודם הראה אותה את מכיכר המשטרה, זו הגבעה מימין, עליה יש כנסייה, אבל מתחת לכנסייה יש מחילות של בר כוכבה, יישוב יהודי שהיה שם. וכך גם באשון, כך גם בקנובה וברית שעדיין לא נחפרו. ואחד הדברים הכי יפים שאפשר לראות במודיעין זה פריחת השקדיות בקנובה ובארית. לקחתי אפילו את נשות ויצו לשם, וכשעוד הלכתי, וזה פשוט מדהים. ואני רוצה גם להודות שוב לראש העיר, ואני רוצה גם שנכדיי נגב עמנואל וכרמל יוכלו לטייל במקום המדהים הזה, שלא עוד 20 שנה יחליטו להקים שם את המשך העיר. וגם כן, כמובן על הגברות הדרומיות, וגם הנוף שנשקף משם הוא מדהים. אולי צריך לגדר את הבור, כי הילדים השובבים האלה יכולים ליפול לתוכו. ושוב, תודה לכולם. גם אני רוצה להזכיר את אוריה אורן, שהביא אותנו למאה ה-21. ושוב, תודה לכולם, לחברי העמותה, שלחמו יחד איתי, והעיקר שעכשיו ראש העיר איתי. תמיד הייתי גם